כשבחרתי את נושא המחקר שלי לדוקטורט, היה חשוב לי לעסוק במשהו שהוא לא יהיה תיאורטי, ושהוא יהיה משהו מאוד יישומי, ולכן בחרתי בפיתוח תרופות. מאוד חשוב לי שבמחקר שלי אני אצליח לעזור לאנשים ולהציל חיים. קודם כל החלום שלי הוא שסטארט-אפ שלי יצליח. כיתה בבית ספר תראה אחרת ממה שהיא היום, זה ישפיע על כל הילדים שלה, על הילדים שלי, על הילדים שלך, על הילדים של כולנו. החלום שלי זה לפתח תוכניות התערבויות לנוער מהגר. מאוד חשוב לי להיות במקום שיהיה לי ביטחון כלכלי. ברגע שאני אגיע לכזה דבר, אני מאוד רוצה להגיע למקום בו אני אוכל לתרום חזרה לקהילה, חזרה לחברה. For many Israelis from disadvantaged social and economic backgrounds, the ISEF Foundation is the bridge to higher education and the path to achieving social and economic success. Since 1977, the ISEF Foundation has helped thousands of students from all over Israel to advance towards making their dreams come true. ISEF's vision is to close social gaps in Israel through education and especially higher education. ISEF אפשר לי בעצם להגשים את השאיפה שלי לסיים את הלימודים בהצטיינות. פרסמנו כמה מאמרים אקדמיים שמראים פעילות אנטי-בקטריאלית יפה לכמה מהחומרים שפיתחנו, ואנחנו ממשיכים לעבוד על זה, בתקווה שתימצא האנטיביוטיקה האולטימטיבית. אני חי במשפחה חד-הורית. אבא שלי נפטר כשהייתי בן 12 ממחלת הסרטן. עם אישה יש לה מספר מחלות והיא לא מסוגלת לעבוד. ואחי התאום הוא מוגדר כאוטיסט. הייתי חייל בודד בתקופת הצבא. לגדול להיות בלי הורים, במיוחד שאתה מהגר, לא פשוט. The financial challenge that the students face is not the only obstacle on the road to earning their degree. בהתחלה אני אגיד לך שנכנסתי לאייסף, לא כל כך הבנתי מה אני יכולה לקבל חוץ מכסף, והלמידה משמעותית שם, שבכל דבר אתה יכול, יש לך כתובת למי לפנות ולהתלבט. סטודנט שנמצא היום באייסף זה בדיוק אותו סטודנט שהיה שם לפני 35 שנים. אבל הסטודנט שהיה שם לפני 35 שנים, היום הוא במקומות בארץ שהוא יכול להשפיע. זה נטוורקינג, זה לא חזק מאוד מאוד בישראל, אבל באייסף אנחנו מנסים להגביר את זה, שכל הסטודנטים שלנו ידעו, אתה לא רק נכנס לקרן ומקבל מלגה, אנחנו ממשיכים איתך הלאה. The ISEF Foundation was established 35 years ago by Edmund J. Safra, his wife Lily Safra, and Nina Wiener. The Edmund J. Safra Foundation has been one of ISEF's main partners ever since its establishment. In 2010, a new prize was inaugurated to honor the memory of ISEF's founder, Edmund J. Safra. The award recognizes alumni who combined outstanding achievement with social action on behalf of others, values which are at the very core of the ISEF Foundation. ISEF students are leaders. Each student in the program volunteers in the community. The ISEF Foundation operates 35 projects aimed at pupils from Israel's marginalized populations. Led by ISEF students, these projects stimulate personal empowerment, boost motivation to pursue higher education, and offer academic assistance and enrichment. אני רואה את האנשים באייסף כאנשים מאוד ערכיים, עם מעורבות חברתית מאוד גבוהה, שבאמת חשוב להם שהחברה שלנו תעשה חברה טובה יותר. אני רואה חבר'ה שגדלו איתי בסביבה שאני בא ממנה, אני רואה אנשים מרקע די דומה, ולא כולם הגיעו לשם. זה כואב לי, זה עצוב לי, ואני לחלוטין מרגיש שזכיתי. אני מזמינה את כולכם להצטרף למפעל המוצלח של אייסף. זאת תהיה ההשקעה הכי טובה שלכם, גם מבחינה אישית, גם לשנות חיים, וגם לטובת מדינת ישראל. Ifat dreams of saving lives. Wubit wants to change the way we work with immigrant teens. Rafael will change the way we learn in schools, and Ron dreams of giving back to the society and community. They are already on the path to success. You can enable more talented youngsters like them to have the opportunity to fulfill their dreams while contributing to Israel's future.